Fighters have just ruled a fire that these sparked at a synagogue as accidental days before Hanukkah. A synagogue in southwest Houston caught fire. Dozens of people there were inside. ברוך השם הכל בסדר האיש הבריאה הכל זורם בעבודה תגיד ברוך השם יש מה לאכול בינתיים ואתה נושם תגיד ברוך השם אם מהמיטה נפלת תשתדל ליפול על צד ימין ותאמין שהכל בסדר תסתכל הכל קיבלת גם אם נפלת קצת על הפנים אין סימנים אין לך סיבה יותר לברוח תשאיר איתי חזק בכל הכוח קח לך זמן לעצמך לסלוח בן אדם ברוך השם הכל בסדר עוד אנחנו כאן בינתיים אם אין כוסית נרים גם מים נאמר אמן ילדים על הברכיים כבר חודשיים לא ישן ברוך השם ואז מה אם התבלבלת זה קורה לכולם בחיים אז תאמין זה כתוב בספר תסתכל הכל קיבלת גם אם נפלת שוב על הפנים אין סימנים הכל בסדר